פרק י"ב: ויען איוב ויאמר, אמנם כי אתם עם ועמכם תמות חכמה, גם לי לבב כמוכם, לא נופל אנוכי מכם, ואת מי אין כמו אלה? שחוק לרעהו אהיה, קורא לאלוה ויענהו, שחוק צדיק תמים. לפיד בוז לעשתות שאנן, נכון למועדי רגל, ישליו אוהלים לשודדים, ובטוחות למרדי זה אל, לאשר הביא אלוה בידו. ואולם שאל נא והמות ותורקה, ועוף השמיים ויגד לך, או שיח לארץ ותורקה, ויספרו לך דגי הים. מי לא ידע בכל אלה כי יד אדוני עשתה זאת? אשר בידו נפש כל חי ורוח כל בשר איש. הלא אוזן מילין תבחן, וחך אוכל יטעם לו, בשישים חכמה ואורך ימים תבונה, עמו חכמה וגבורה, לא עצה ותבונה. הן יהרוס ולא ייבנה, יסגור על איש ולא ייפתח. הן יעצור במים ויבשו, וישלחם ויהפכו ארץ. עמו עוז ותושייה, לא שוגג ומשגה. מוליך יועצים שולל, ושופטים יהולל. מוסר מלכים פיתח, ויאסור אזור במותניהם. מוליך כהנים שולל, ואיתנים יסלף. מסיר שפה לנאמנים, וטעם זקנים ייקח. שופך בוז על נדיבים, ומזיח אפיקים ריפה. מגלה עמוקות מיני חושך, ויוצא לאור צל מוות. מסגיל הגויים ויאבדם, שוטח לגויים וינחם. מסיר לב ראשי עם הארץ, ויתעם בתוהו לא דרך. ימששו חושך ולא אור, ויתעם כשיכור.